גברים ונשים, קומדיה פואמי, מותאמת לאירוע הזה. שימו לב, לאלתור המבוצע פה לפניכם ממש. אוקיי, תקשיבו. פה יש המון מקום, אז נא לא לדחוף. השוטר שלנו זה הפסנתר שלנו. נכון שזה טוב? הלו, מסלק, תקשיבי חרוז. מסלק, יצא לטיול, כאן בפארק, עם אנדרוז. שלום, אנדרו. גברת קורי, זה טוב שתדעו. הילדות שלך יותר נמוכות היו, אבל הן גבהו. גברת תפרסמון. כן? רוח מזרחית. מצב בלתי רגיל. חשבתי הבוקר שמשהו מתחיל. לא ממש ברור, אולי זה הכל. אבל אני יודע על מה מדובר כאן. הוא כבר היה פה הכפור. אני כל כך מצטער, איפה הייתי? Oh, my God.